שלום, תראו מה סוף סוף הגיע לארץ, השוקו פרש של קינדר. רואים חטיף שוקולד עם אגוזי לוז וחלב, קרם חלב, קרם אגוזי לוז מצופה בשוקולד של קינדר. אז יש לי כאן את הקופסה, זה עלה לי 12.90. מי שרוצה לקרוא פה. כן, סוף סוף זה הגיע לארץ, הגיעו עוד כמה, סרטון אחר יעלה. אני אשים קישור ועוד שניים חדשים שגם הגיעו, אבל כבר צילמתי על זה בחול, אז לא קניתי. טוב, בוא נפתח. יש לנו פה. כן, יש לנו שניים כאן. זה לא קר, ממש עכשיו הגיע לחנות והלכתי לקנות. אז נשים את זה אחר כך במקפיא. טוב, איזה יופי. טוב, בוא נפתח. זה הגודל. תראו איזה פצפון קטן. או, זה כמו של הקינדר פה. רואים? אותו סימן. יפה. וואו, איזה פצפון, תראו. טוב, בוא ניתן. בוא ניתן ביס, נראה אם זה קרנצ'י. טוב, טעמתי, ממש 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 טעים, מרגישים טעם של קינדר, לדעתי אם לא עשו את זה יותר גדול כי זה ממש מתוק, נתתי רק ביס אחד וזה ממש מתוק, אז כן, לדעתי בגלל זה לא עשו את זה בגודל יותר גדול של בואנו, שבואנו כמעט כפול, אז כן, יש לנו כאן את הקרם חלב, אתם רואים, תופס חצי, ואז יש לנו כאן את הקרם אגוזי לוז, ממש ממש טעים. מזכיר לי קינדר בואנו, פשוט קטן וקצת יותר כבד, וכמובן שיש כאן את הקרם חלב, ששם יש רק קרם אגוזי לוז, ותראו את השכבה של השוקולד פה, וכאן תראו מלא מלא שוקולד, אבל ממש מרגישים שזה של קינדר, לדעתי ממש טעים, יותר אהבתי את זה מזה, ממש טעים למרות שזה יותר פשוט, אין פה אפילו אגוזי לוז ואין פה קרמל, אבל אהבתי את זה יותר מהמקסי קינג. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי! נסיים לי אותו.